שמעתי קופנון ג' עמוד רש זין. יקריב אותו לרצונו. כך כתוב בויקרא, פרק א' פסוק ג'. ודרשו חז"ל, יקריב אותו. מלמד שקופין אותו. יכול בעל כוחו. תלמוד לומר לרצונו. הכיצד? איך כופים את האדם אם הוא לא רוצה? כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. לכן יש להבין מה שאנו מתפללים היא רצון. הלא יותר ממה שהעגל רוצה לנהוק, הפרה רוצה להיניק. אם כן, בשביל מה אנחנו צריכים להתפלל שיהיה רצון למעלה? מה אנחנו צריכים לבקש? יהי רצון שהשם ירחם עלינו וייתן לנו פרנסה בשפע וייתן לנו להבין את חומר הלימוד ושיהיה לנו זוגיות טובה. מה מלמעלה לא רוצים לתת לנו? הרי יותר ממה שהעגל רוצה לנהוג, יותר ממה שאנחנו רוצים לקבל, הפרה רוצה להיניק. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו. הנה ידוע שבכדי להמשיך שפע מלמעלה צריכים להקדים התארות הדלטטה, ומשום זה אנו מתפללים יהי רצון למעלה. זאת אומרת שאנו צריכים לעורר שיהי רצון למעלה בכדי להשפיע למטה. שעוד לא מספיק בזה שיש לנו רצון, אלא צריך להיות רצון טוב גם מצד המשפיע. ואף על גב שיש למעלה רצון כללי להיטיב לנבריו, מכל מקום הוא מחכה לרצון שלנו שיעורר את הרצון שלו. היינו שאם אין ביכולתנו לעורר את הרצון שלו, זה סימן שהרצון מצד המקבל עדיין אינו בשלמות. אז מה שאנחנו מבקשים שהרצון שלו מלמעלה יתעורר, מה הדגש? זה רק סימן. מה הסימן? סימן לרצון שלנו, האם הוא בשלמות או לא. לכן דווקא על ידי זה שאנו מתפללים מרצון מלמעלה, מתרקם הרצון שלנו שיהיה רצון אמיתי, שיהיה כלי ראוי ומוכשר לקבל את השפע. ויחד עם זה אנו צריכים לומר שכל המעשים שלנו, בין המעשים הרעים ובין המעשים הטובים, נמשכים מלמעלה. שזה עניין של השגחה פרטית, שהכל עושה הקדוש ברוך הוא, שהכל ניתן לנו מלמעלה. ויחד עם זה יש להצטער על המעשים הרעים. אבל אם המעשים הרעים באים מלמעלה, למה יש להצטער עליהם? הרי זה גם בא מלמעלה, זה גם נמשך מהבורא, והשכל מחייב שאסור להצטער אלא להצדיק את הדין. כל מקום להפך, אנו מוכרחים להצטער מטעם שלא נותן לנו לעשות מעשים טובים. וזהו ודאי מטעם עונש. שמהו העונש? שהוא לא נותן לנו לעשות מעשים טובים? איך אני יודע שהלב שלי בסדר? או שאומר, רחש ליבי דבר טוב, אומר אני, מעשיי למלך. אם אני מרגיש שיש באיזושהי נקודה טובה בלב, אז אני צריך לרצות לעשות את מעשיי למלך. ולכן, אם אני רואה שלא נותנים לי לעשות מעשים טובים, זה עונש. החטא הוא העונש.
היינו שאין לנו ראויים לשמש את המלך, ובשביל זה נותנים לנו מחשבות ורצונות רעים, שזה מרחק אותנו מעבודתו, מעבודת השם יתברך. שאין לנו כדאים לשרת אותו. לכן בעל זה תפילה, שזה מקום תיקון, שנהיה ראויים ומוכשרים לקבל את עבודת המלך. לקבל עבודה צריך להיות מוכשר. אז מה התפילה? להיות ראוי לקבל את העבודה. ובזה מתבהר לנו איך שייך תפילה על איזה צרה חס ושלום. הלא ודאי שהצרה באה מבחינת העונש, מטעם העונש. ומה העונש? העונש זה תיקון. אז מה יש לי להתפלל על זה שנותנים לי תיקון מלמעלה? ואם אני יודע שעונש הוא ודאי תיקון, איך אני אתפלל? מה אני אגיד? תארו לכם על דרך משל ששעון מקולקל ובוכה לשען, אל תתקן אותי. אבל אתה צריך להיות מתוקן. כי יש כלל שהעונש הוא תיקון. אם כן, איך מתפללים שהשם יבטל את התיקונים שלנו? על ידי העונש שלו אנו מתכפרים. כי דרשת רבותינו סעל על הפסוק, ונקלה אחיך לעיניך, כיוון שלקה הרי הוא כאחיך. בסימן שאלה, כיוון שלקה הרי הוא כאחיך. אלא שצריכים לדעת שהתפילה מתקנת את האדם עוד יותר מעונשים. זה לא שלא רוצים להתקן כשאומרים אסר מאיתנו את הצרה, אלא היות והתפילה יכולה לתקן יותר מעונשים. שום זה כשמגלים תפילה במקום העונש, אז מסירים את האיסורים ונותנים את התפילה במקומם שתתקן את הגוף. אבל אין תפילה אלא תפילה שבלב, שרק כאשר הלב רוצה ומשתוקק באמת לדבר התיקון, שואף לאמת, שואף לבטל את הרע מקרבי, רק אז התפילה יכולה להיות תפילה אמיתית. שאם לא כן, התפילה היא תפילה לא אמיתית, היא רק מהשפה ולחוץ. ואז כאשר אני אומר שהתפילה מתקנת את האדם יותר מהעונשים, זה רק בתנאי שעמלתי קשות ורציתי להגיע לדבר האמת, אך ראיתי בתוכי שאין לי, אין בתוכי את נקודת האמת, אבל אני עומל עליה, אז מתרקמת בי שאיפה לדבר, והלב שלי רוצה את הדבר. ואז השפתיים מגלות את רצון הלב, שאני רוצה ואני לא שם. וזה עוזר יותר מאשר איסורים. ועל כן האדם צריך לשאוף לתפילה, אבל השאיפה צריכה להתבטא באיזה שהן פעולות שלו, באיזושהי יגיעה המקננת בתוכו, כדי שתביא אותו לדבר הנרצה. וזה עניין שאמרו חז"ל, זכה על ידי תורה, לא זכה על ידי זה איסורים. וצריכים לדעת שדרך תורה היא דרך יותר צמיחה ומביאה יותר רווחים מדרך איסורים. טעם שהכלים שיהיו ראויים לקבל אור עליון נרחבים יותר. נרחבים הכוונה בחסדים, רצון יותר של השפעה, שמסגולתם יכולים לזכות לדבקות בו יתברך מטעם מה הוא חנון ורחום, אף אתה יחנון ורחום. וזה עניין כופין אותו עד שיאמר רוצה אני. היינו עד שהשם יתברך אומר רוצה אני במעשה התחתונים.
אז את מי כופים? לכאורה כופים את הבורא. עד שהשם יתברך אומר רוצה אני. במה? במעשה התחתון. אבל אם נחזור למה שאמרנו בהתחלה, יותר ממה שהעגל רוצה לנהוג כפרה רוצה להני. אז איך כופין אותו? על ידי כך שאנחנו נהיה בסדר, ממילא זה כופה אותו להעניק אותנו. אז הכופין אותו זה לא בזה שאנחנו יכולים להכרח את הבורא למשהו, אלא בזה שאנחנו יכולים להכרח את עצמנו להשתפר, ממילא הבורא ייתן את האור מלמעלה. ועניין תפילה הוא כמו שאמרו רבותינו ז"ל, הקדוש ברוך הוא מתאבל לתפילתם של צדיקים, שעל ידי התפילה מכשירים את הכלים, שהשם יתברך יכול אחר כך להשפיע את השפע, משום שיש כלי מוכשר לקבל את השפע. אז מה התפילה נועדה? להכשיר את הכלים. יש אנשים שיש להם כלים גדולים, אבל הכלים הם כלים של גוי, ואת הכלי של הגוי צריך להטביל במקווה. דהיינו, את הנפש שלנו צריך להטביל במקווה טהרה. מה מקווה טהרה של ישראל? מקווה ישראל, השם י"ק ו"ק, זה מקווה ישראל. שאם אני רוצה להכשיר את הכלים שבי שנמצאים כגוי, צריך כל כולי להיות רצון לעשות את רצונו יתברך. רצונו הוא המקווה שלי. ואם אני אשים את עצמי כך שהרצון שלו מקיף אותי מלמעלה ומלמטה, מימין ומשמאל, מקדימה ומאחורה, ואני כל כולי טמון בתוך חסדו של הבורא, בתוך רצונו של הבורא שהוא השפעה, אז יכול להתקיים בי כל הבוטח בהשם, חסד יסובבן. שאלות של הצמצום. הסיבה הראשונית של הצמצום, היו פה שתי תשובות אולי אפשריות, או הבושה או הרצון ליתר דבקות, רק צריך לדעת מה היה קודם. לכן שאלנו מה הסיבה הראשונית, לא מה הסיבה של הצמצום, מה הסיבה הראשונית, מה הדבר הראשון שהתחיל את המהלך, האם רצון ליתר דבקות או בושה? מה כתבת מיכאל? ליתר דבקות. מי כתב בושה? זה לא בושה. רצון ליתר דבקות, ואחר כך כשרצו לקבל את האור וראו שכבר התעוררו לראות שצריך השוואת צורה, רק אז נהייתה בושה. לכן הבושה לא מתחילה את המהלך, מה שמתחיל את המהלך זה הבחירה ביתר דבקות. לכן התשובה הנכונה ודאי הייתה התשובה ג'. שאלה שלישית, הנשתנה משהו אחר הצמצום גם באינסוף ברוך הוא? התשובה הנכונה היא תשובה ג'. שתי התשובות הנכונות כן, זה ודאי לא ככה. למה? כי אם אני אומר שהשתנה משהו במלכות אינסוף, היא כבר לא מלכות אינסוף. צריכים להבין שבחוכמת הקבלה כל פעם, כל פעם כשיש שינוי ברצון, זה נקרא מלכות חדשה כבר. זו לא אותה מלכות שהייתה קודם. אותו דבר בגלגלתה. ברגע שגלגלתה עשתה איזושהי תנועה ורצתה משהו אחר, זה כבר לא מלכות דגלגלתה. התפשטה לגוף, זה כבר מלכות דגוף. מלכות דטאבור כבר דחתה את האור, זה כבר מלכות דסיום. זאת אומרת, כל פעם כשיש תנועה ברצון, זה כבר אני אחר. לכן זה כבר לא מלכות אינסוף. לכן התשובות כן, ודאי לא נכונות. הייתה פה תוספת צורה חדשה לצורה הקודמת. מי שענה ד' לא טעה הרבה, אבל זה לא מדויק לגמרי. זה שאלה את כל אור אינסוף,
זה לא אומר שלא השתנתה, אפשר היה שהיא תסלק איתו רצו ותשתנה, אבל אין נהדר ברוחני. אם אין נהדר ברוחני, אז ודאי שמלכות לאינסוף נשארה כמו שהייתה. לשם שאלה רביעית, מי שלא מבין משהו בתשובות שיגיד, כדי שההבנה תהיה מדויקת בדברים האלה. זה מבחן, אני יודע שהוא קשה מאוד, אבל היה צריך, מי שקיבל פחות מ-70 זה לא טוב. שאלה רביעית, לשם מה נעשה הצמצום? היו שכתבו את תשובה ב', כי רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. רצון בעליון הוא חוק מחויב בתחתון. זה תשובה נכונה למסך, לא לצמצום. כך כתוב בחלק ב' תשובה ב'. המסך נעשה מפת שאסור לקבל במנת לקבל, כי זה חוק בעליון. המלכות זה אינסוף בחרה ביתר דבקות. אבל התשובה הנכונה היא כדי להפוך צורת הקבלה לצורת השפעה. מראש בצמצום שהלכו להצטמצם, המחשבה הייתה כדי לקבל אחר כך בעל מנת להשפיע. אחרת למה הצטמצמו? אפשר היה להישאר ככה. כלומר, אני רוצה יותר דבקות. זה משהו בחר. אפשר היה לרשום גם א', זו הייתה תשובה לא רחוקה, כי אי אפשר היה ליהנות מפת לחם בזיון, אבל זו השלילה שבצמצום. יש את החיוב שבצמצום, שזה העיקר. התנועה של הירידה, של ההסתלקות של האור, זה לא היה מפת לחם בזיון, זה רק השלילה. אבל היה חיוב בצמצום. היה חיוב בצמצום שאומר, אני רוצה לקבל בעלמנת להשפיע, אני רוצה יתר דבקות. בגלל זה אני מצמצם את עצמי, כי בינתיים אני מצמצם את הרצון לקבל כדי שאני אוכל להגיע לבעלמנת להשפיע. לא סתם אני מצמצם את עצמי רק כי אני לא יכול. אני מרגיש לכם בזיון, אבל אני מצמצם את עצמי כי אני רוצה להגיע להשפעה. לא רק כי אני לא יכול לקבל. כן? האם חייב ליהנות אחר הצמצום? קודם כל, התשובה לא, היא ודאי לא נכונה. אם חייב ליהנות, חייב. רק השאלה אם אני יכול את מה שחייב. זה שחייב, ודאי, כי זאת מטרת הבריאה. לכן בשאלה 5, חייב לומר שחייב ליהנות, זאת מטרת הבריאה. אפשר לא לקיים את מטרת הבריאה? הרי כל הביטוש וכל זה שעברו ניגולים לקו, זה רק בגלל שחייב ליהנות. כי הוא לא בחר סתם להיות בהשוואה צורה, הוא בחר יתר דבקות. לכן חייב ליהנות, אבל בעל מנת להשפיע. מה נועם כתבת? תשובה נכונה? איפה אתה היית? בשאלה 10? 3. בשאלה אין נדר ברוך אני. כן, מה כתבת? הרבה כתבו ג' כי לא נהנים בראש אלא רק בגוף. זה לא נכון, נהנים בראש מאוד. יש הרבה הנאה בראש. תנסו לחשוב על כל הפנטזיות שלכם. כמה בן אדם נהנה לשבת ולחשוב, אילו הייתי רוטשילד. יש שיר כזה, לא? כן. אז זה באמת, בן אדם, איך עובדים עליו בלוטו, אתה הזוכה הבא. מרזים אותו לפנדלי, הוא לא נהנה. בן אדם קונה כרטיס לוטו, יושב חושב, אך אם היה לי לוטו, מה הייתי עושה? הייתי קונה את זה וקונה את זה. אחר כך אין מורה, צריך להתעורר מהאשליה. אבל הוא נהנה עם האשליה הזאת. אז זה שלא נהנים בראש זה לא נכון, נהנים בראש. אבל למדנו, כמובן התשובה הנכונה היא א', כי כוח הדין פועל ממקום ממצור ולמטה. איזה דין? שאני רוצה לקבל, הרצון לקבל שיש במלכות
שבפה היא פועלת ממעלה למטה ולא ממטה למעלה, כך כתוב בפתיחה. לכן התשובה הנכונה הייתה כמובן תשובה א'. מי שקיבל פחות מ-70, אין הרבה כאלה, אבל ישנם. המהנדס מסתכל על התוכנית ואומר, הנה, ככה צריך להיות הבניין, זה רק בכוח, זה לא בפועל. למה? כי כוח הדין עוד לא בא לידי קיום. מה הדין? של החומרים המצטרפים יחד, של הפעולה עצמה.